פסוק י"ז. ואדוני אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גויי הארץ. אם כן, אנחנו בשלב שבו המלאכים שהתארחו אצל אברהם עזבו, ועכשיו התורה מספרת לנו דבר מאוד מאוד מיוחד. באמת, זה מאוד מיוחד מה שכתוב. מי ששם לב למה שכתוב בפסוקים האלה, הוא מבין מה ההבדל בין תורה לכל דבר אחר שקיים בעולם. מה מיוחד? אתה עכשיו מתייחס למה שכתוב בפסוקים. זה שאלה יפה. אני אומר, עוד לפני זה יש פה משהו מאוד מיוחד בפסוק הזה, בפסוקים האלה, שעוד לפני שאתה שם לב למה שכתוב בפסוקים, התורה מספרת לנו מה הקדוש ברוך הוא חושב. ואשר אמר, למי? לא כתוב. זאת אומרת, התורה אומרת, התורה מספרת לנו מה הקדוש ברוך הוא חושב. אתם מבינים מה זה עם ישראל? עם ישראל זה עם שהקדוש ברוך הוא מספר לו מה הוא חושב. זה לא, אם מי שמבין מה שכתוב פה הוא מזדעזע. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אגיד לך מה אני חושב. כמו שאדם חושב בכל רם, נכון? לפעמים אתה חושב, אתה אומר כך, תשמע, אני חושב שכך, מה, למי אתה אומר את זה? לא, אני חושב בכל רם. אז הקדוש ברוך הוא פה חושב בכל רם. זה מעיד על קרבת השם לאברהם. זה מעיד כמה, כמובן, יש קרבה בין מי שקיבל את התורה, עוד מעט זה מתן תורה, ולמי שנותן להם את התורה. זה מדהים. כן? לא כתוב למי אמר. עכשיו נתחיל לטפל במה כתוב בפסוקים האלה. והשם אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, אומר רש"י, המחסה אני בתמיהה. מה אתה אומר? איתנמון דו קי. מה הפירוש? ההה בהתחלה. הוא בא להסביר את ההה בהתחלה. יפה שמואל, אתה אומר לנו מה רש"י בא להסביר. הוא בא להסביר את ההה בהתחלה, אבל לפני זה, מה הפירוש בתמיהה? תמיהה כאילו, מה, אני לא אעשה? מה, בטח אני אעשה. זה שאלה, כן. מה? שאלה. הוא שואל שאלה. מי? זה מוזר, אבל זה כאילו שאלה. אז מה רש"י מתכוון במילים בתמיהה? כי הקדוש ברוך הוא לא יכול לשאול שאלה. לא! לא, כאילו, הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לאברהם. התחלתם עם הפילוסופיה? כאילו, האם אפשר לא להגיד לאברהם? אתם התחלתם עם הפילוסופיה? אני שואל שאלה. מה רש"י מתכוון כשהוא כותב את המילה בתמיהה? איך יכול להיות? לא, לא, לא. רש"י מתכוון לדבר הרבה יותר פשוט. בתמיהה זה במקום לכתוב סימן שאלה. כשכתוב ברש"י או בכל מפרש אחר בתמיהה, זה במקום לכתוב סימן שאלה. זאת אומרת, כשכתוב המחסה אני מי אברהם אשר אני עושה, שים בסוף הפסוק סימן שאלה. אבל בתורה לא נוהגים לכתוב סימן שאלה, אז במקום להגיד סימן שאלה, בלשון של רבותינו בתמיהה הכוונה תשים סימן שאלה. למה רש"י צריך להגיד את זה? למה רש"י? זה לא המקרה היחיד, יש עוד מקומות שרש"י כותב בתמיהה, או רש"י על הגמרא הרבה פעמים בתמיהה. למה? לא יודעים איזה קונטקסט. כלומר, מה לא יודעים, שלום? אם זה תמיהה, זה סתם עובדה. חזק וברוך. או, עכשיו אנחנו מתחילים מההתחלה. יפה מאוד. כי הפסוק הזה אפשר לקרוא אותו
לא בסימן שאלה, ואפשר לקרוא אותו בסימן שאלה. הנה אני אקרא לכם את המסוג. ואדוני אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה. תאמר, אני לא הולך לגלות לבני אדם מה אני עושה. למה הקדוש ברוך הוא אומר את זה? אני לא יודע. אבל ורשי אומר, אדוני, רק רגע, אני רוצה ללמד אותך משהו בדקדוק. כשמשפט מתחיל באות ה, תלך היום לתל אביב, היום לא כל כך מדברים ככה, אבל אם היינו רוצים לדבר בצורה מדויקת היינו יכולים לומר ככה, התלך היום לתל אביב. מה הכוונה התלך היום לתל אביב? האם תלך היום לתל אביב? כלומר בעברית ידוע שהה יכול להיות הוא הידיעה הוא המשאלה, הכוונה שאתה שואל שאלה. אז אומר רש"י, שים לב, האות ה לפני המילה המחסה זאת אות המסמנת שאלה, לכן הוא אומר בתמיה, זהו, בתמיה, הכוונה זה פה יש שימן שאלה. יופי, ה, אם אחר כך יש שם פועל זה תמיד שאלה. אם ה לפני שם, שם? עצם. עצם? אז זה לא שם. זה ה הידיעה. נכון, תסתכל בעיירה 28, אז תראה. מכל מקום, זהו, אנחנו עכשיו יודעים בדקדוק, יש דבר כזה, מצוין. אומר הרב בביור, המחסה אני, רש"י מדריך את הקורא, שיש לקרוא משפט זה כמשפט תמיהה, שיש בסופו סימן שאלה. הועיל וה שבראש המשפט היא ה השאלה. כמובן אין כאן שאלה ממש. למה אין כאן שאלה ממש? שאלה שלא מצפים לתשובה, איך היא נקראת? קוראים לשאלה הזאת שאלה רטורית. הקדוש ברוך הוא לא מצפה לתשובה מאף אחד, נכון? כמובן אין כאן שאלה ממש, שהרי לפני הקדוש ברוך הוא אין שאלות והכל גלוי וידוע לפניו, אלא זוהי שאלה רטורית, היינו דרך דיבור המנוסחת כשאלה שאינה מצפה לתשובה. סגנון דיבור שכזה מדגיש את האמירה שאחריה, הוא מביע בדרך התפעלות, וכי יכול אני לחסות ולהעלים מאברהם את אשר אני עושה? ודאי שלא. זאת אומרת, פה אתה מבין כמה הקדוש ברוך הוא מעריך את אברהם. אני יכול לחסות מ... כמו שמישהו... אני יכול לעשות לך דבר כזה? אני יכול... אני לא מטפל לתשובה, נכון? אבל מישהו בא ואומר, שמע, שמעתי ש... אני יכול לעשות לך דבר כזה? זאת אומרת, זה שאלה רטורית. זה שאלה שדווקא היא באה להדגיש כמה זה לא שייך, כמה זה לא שייך שהקדוש ברוך הוא יחסה מאברהם את אשר הוא עושה. למה כמה זה לא שייך? כי הקרבה ביניהם. אברהם גם הוא מסמל את הדרך הנכונה לעתיד כל הרנסות. יופי, אז התשובה הזו, למה באמת לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יחסה מאברהם את אשר הוא עושה, זה רש"י הבא, אשר אני עושה בסדום. לא יפה לי לעשות דבר זה שלא מדעתו. מה זה דבר זה? להפוך את סדום. להפוך את סדום. לא יפה לי לעשות דבר זה, להפוך את סדום, ולא רק את סדום, סדום ועמורה ועוד, שלא מדעתו. למה? למה לא? הקדוש ברוך הוא בתפיסה הרגילה הוא עושה מה שהוא רוצה. יש אגב אנשים שמאמינים שהקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה בצורה שרירותית. אתם יודעים מה זה שרירותי? או אתם יודעים או אתם לא יודעים. יפה, כל הכבוד יונתן, זה התרגום, שרירותית. אל תנסה בכלל להבין אם זה צודק או לא צודק. למה? כי הוא הכי חזק, אז הוא עושה מה שהוא רוצה. הרמב״ם דוחה את זה. הוא אומר, זה לא נכון.
חס ושלום. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. זאת אומרת, יש הסבר צודק לכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אז אם כן, אומר הקדוש ברוך הוא, לא יפה לי לעשות דבר זה שלא מדעתו של אברהם. אני נתתי לו את הארץ הזאת, וחמישה כרכים הללו שלא הן, שנאמר גבול הכנעני מצידון וכו' וכו', בואכה סדומה ועמורה. אם כן, הערים האלה הם בתוך הגבולות של הארץ שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם. קראתי אותו אברהם, אב המון גויים, וישמיד את הבנים ולא הודיע לאב שהוא או אבי. אם כן, לפי רש"י, בגלל מה הקדוש ברוך הוא לא יחסה מאברהם את מה שהוא הולך לעשות בסדום? אוהב אותו, הוא רוצה לו, אוהב אותו צאצאיו, זהו? לא, הוא בחר בו, הוא בחר בו, בחר באברהם, הלאה. הם אומרים הרבה דברים יפים, אני רוצה לדעת מה כתוב ברש"י. זה לא מה שכתוב. זה דרך ארץ? מה? דרך ארץ. זה שלו, זה של אברהם. מה? מה של אברהם? זה כבר שלו, אני לא יכול לעשות את זה. יופי, אתה אומר אברהם מונגויים, הוא אומר זה שלו. אז מה הרש"י אומר? יופי, בוקר טוב משה, תודה רבה. רש"י נותן שני נימוקים, לא אחד, שניים. נימוק אחד, מה שאמר אליעזר, הארץ הזאת יש לה כבר בעל הבית. מי בעל הבית? אברהם. הקדוש ברוך הוא נתן לו בפרק י', הוא נתן לו את הארץ הזאת, הוא בעל הבית על הארץ. זה כולל גם את הערים האלה. אז אתה עכשיו בא לקחת ממנו ולמעט ממנו חלק מן הארץ, צריך להודיע לבן אדם. צריך להגיד לאדם שאתה בא לקחת לו ממנו חמש ערים. אנשים לא אוהבים שנותנים להם ארץ שהיא מדבר. אם אתה קדוש ברוך הוא הופך את סדום, המורה וכו' וכו', הוא נותן לו בעצם ארץ שמתחילה להיות מדבר, נכון? לכו לזור ים המלח, מדבר. זה לא היה ככה. זה אחרי הפיכת סדום והמורה, שכל האזור הזה הוא מדבר, והוא שממה, והוא ים המלח שנקרא ים המוות. לפני זה לא היה ככה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לו את הארץ, אני צריך להודיע, זה סיבה ראשונה. מה הסיבה השנייה? כמו שהארץ הזאת היא שלו, האנשים שגרים בה הם בניו, כי קראתי לו אב המון גויים. אז לפני שאני הולך להרוג את כל מי שנמצא שם, אני צריך להודיע על האב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא סתם קרא לאברהם אב המון גויים. לא ייקרא שמך אברהם, כי אם אברהם ייקרא שמך אב המון גויים. אז אם כאן כל זה, האבא אומר, הקדוש ברוך הוא, מה אתה עורר את הבנים שלי? ואם הוא יחסית שהוא לא רוצה שיהפוך את זה? מי? אברהם. הוא יגיד לה, הקדוש ברוך הוא? אז הוא לא אמר לו. מה אתה אומר? אתה לא קראת את זה. הוא אמר 50, אולי... נו, מה זה? מה זה המסע ומתן הזה? מסע ומתן הזה זה סתם? זה סתם שהקדוש ברוך הוא, שאברהם מתחיל להתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו, רק רגע, דקה, לפני פצצת אטום. רגע, בוא נדבר. פצצת אטום ככה מיד? דקה, בוא נדבר. מה, אין שם צדיקים? לא, אני אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא מצאתי. אם 50 בסדר, אני לא ארוס. זאת אומרת, אתה רואה שזה, יש לזה השלכות. אומר הרב בביאור, אשר אני עושה קשה, מדוע רואה רש"י צורך לתת טעם? מדוע הקדוש ברוך הוא מודיע מעשיו לאברהם? והרי אתה מפורש בפסוק הבא, ואברהם היו יהיה לגוי גדול. כלומר, לכאורה יש לך תשובה למה הקדוש ברוך הוא לא מכסה מי הקדוש ברוך הוא בעצמו.
הקדוש ברוך הוא שואל את השאלה בפסוק י"ז, נותן תשובה בפסוק י"ח. אומר רש"י, למה לך לקוט לפסוק י"ח? אני אתן לך תשובה כבר בפסוק י"ז. הבנת מה שאני, אנחנו אומרים עכשיו? אבל התורה מדברת רק על דבר אחד משני הנימוקים של רש"י. אז תשאל על רש"י. תשאל על רש"י. זה בדיוק מה שהרב מסביר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא נותן הסבר למה הוא לא יחסה בפסוק י"ח. אומר רש"י, לא, אני רוצה להסביר את זה כבר בפסוק י"ז. למה אתה לא מחכה? תראה מה שהקדוש ברוך הוא בעצמו יגיד. בסדר? וכפי שפירש רש"י שם, וכי ממנו אני מעלים, והרי הוא חביב לפניי להיות לגוי גדול. אך באמת, לפי הטעם המפורש בפסוק, צריך היה הקדוש ברוך הוא להודיע לאברהם כל אשר יעשה בעולם, ועל דרך הנהגתו, שהרי הוא חביב לפניו להיות לו לגוי גדול. ומדוע אינו עושה כן, אלא בעניין סדום? על כן מסביר רש"י כי פסוקים אלה מתייחסים רק לשיתוף אברהם בהחלטה על סדום. תקלו מה כתוב ברש"י, אשר אני עושה בסדום. כלומר, יש מצד הקדוש ברוך הוא הרגשה שצריכים לדבר עם אברהם דווקא על חורבן סדום. יש פה משהו מיוחד. ולמה? למה? אז הוא מסביר, והיינו משום שיש לאברהם עניין מיוחד בזה. א', ארץ ישראל, כולל סדום, שייכת לאברהם מכוח ההבטחה, ועל כן יש לו אחריות מיוחדת למתרחש בממלכתו, וכאילו הם בניו, ואין הם אנשים זרים, שהרי אברהם הוא אב המון גויים, ותפקידו לקרב את כל העולם אל דרך המוסר והאמת, וכל העולם נחשבים כבניו. כן, ראיו. מה שאני מבין, שיכול להיות שהדבר של סדום, שהקדוש ברוך הוא נתן את הארץ לאברהם, אבל הוא לא רצה לתת לו את הארץ עם שחיתות. הוא רצה קודם כל לנקות את כל השחיתות כדי לתת לאברהם משהו נקי ביד, ושימשיך לנקיות. עכשיו, אם אברהם היה חי בכחוב ובתוך השחיתות, יכול להיות שבניו, לא הוא, אבל מי שבא אחריו, יכול להיות שהיה משפיע על כל הדברים האלה. ובייציא לי, אני לא יודע. זה מה שאני חושב. מה שאתה אומר, אתה עכשיו מנמק. אתה מנמק למה הקדוש ברוך הוא מרגיש צורך להחריב את סדום ועמורה דווקא בזה שהוא נותן את הארץ לאברהם. אבל זה צריך להסביר. זה כמו שמדינת ישראל היום צריכה להסביר למה היא הולכת לתקוף את איראן. זה קצת דומה. צריכה להסביר. כן, אתם שומעים מה שקורה. כל היום, אין יום שאין מישהו בכיר במדינת ישראל שלא מסביר שחייבים לתקוף את איראן. למה מדינת ישראל עושה את זה? סתם, אתם חושבים שאנשים קו מבוקר אומר, אתה יודע מה, היום אני אדבר על איראן. הכל מסודר. כל יום, לא. כל יום מדינת ישראל שולחת מישהו אחר להסביר למה חייבים לתקוף את איראן. היא מצפה שמישהו יעשה את זה. רק מי שאמור לעשות את זה אומר, לא, לא, לא קורה שום דבר שם. הם משחקים פינג פונג. לא, זה לא נכון, לא קורה שום דבר. זה כמו מה שקרה לפני יום או יומיים, שאנחנו גילינו סוד שבסוריה משתמשים בגז נגד זה, ומיד אמרו האמריקאים, לא נכון, לא נכון, אנחנו לא מצאנו עדיין הוכחות. הבעיה שאנחנו נתנו להם את כל ההוכחות. אבל מה הבעיה? אם הם יודו, הם חייבים להתערב. אז אמרו, אנחנו קובעים את המציאות לפי ההחלטות, לא ההחלטות לפי המציאות. זה שיטה. יש שיטה כזאת שאומרת שהמציאות היא לפי ההחלטות. אנחנו מנסים להגיד שההחלטות לפי המציאות. הם אומרים, זה לא, אתם לא מבינים כלום. המציאות היא לפי ההחלטות. אם לא החלטנו, אז זה לא קיים. אבל מכל מקום, מה עושה מדינת ישראל? צריכה להגיד, שמו רבותיי, ביום שזה יקרה, אתם תדעו למה זה יקרה. זאת אומרת,
אותו דבר, גם אם זה נכון, זה צודק, אתה צודק, זה צודק שהקדוש ברוך הוא לא ישיר איזה ירושה כזאת לאברהם, אנשי סדום והמורה, תודה רבה, איזה מתנה נתת לי. אבל אברהם צריך לדעת למה, שזה בלתי אפשרי, שאינו ניתן, חייבים להחריב את המקום, חייבים להרוג את כל האנשים האלה. זה דבר לא כל כך פשוט. כשקורים דברים מאוד דרמטיים וגדולים בעולם, מישהו צריך לדעת את הטעם המוסרי. יש הרבה מה ללמוד מפה. יש אנשים שהם מאוד מתלהבים, והייתי קורא מתלהמים. מבחינתם להרוג פה, להרוג שם, להרוס פה, להרוס שם, זה כלום, זה כאילו שאתה משחק גולות. אבל זה לא כל כך פשוט, רבותיי. העולם הזה נברא, יש לו ערך, לבני אדם יש חיים, מדובר באנשים, נשים, ילדים, תינוקות, זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, מה אתה לומד מן התורה? כדי להסכים לחורבן צריכים הצדקה, צריכים לברר עד הסוף שאין ברירה, שאין דרך אחרת. זה לא כל כך, לבנות זה בסדר, אבל להרוס זה צריך הרבה הרבה בירור. למה? כי צריך להוכיח שכל מה שנעשה בעולם הוא צודק, הוא ישר, הוא נכון, הוא אמיתי. זה לא פה ברברים, זה לא הולך ככה. הבנתי למה הקשר בין אברהם וסדום זה ארץ שלו, ומה הקשר עם אב העמים? כל העולם? כן, והנה מה שאתה שואל, אשר אני עושה, הנה תשובה למה שאתה שואל. יכולים היינו להוסיף טעם נוסף לעניינו המיוחד של אברהם בסדום. אברהם חרף את נפשו, כלומר מסר את נפשו במלחמה נגד ארבעת המלכים, נכון? והציל מידם את אנשי סדום. בשבילות, אבל הוא הציל אותם. כל המלחמה היה בשביל האחיין שלו. משנה, אבל הוא הציל את סדום. מלך סדום בא להודות לאברהם. הוא בא להודות, הוא רצה לשלם לו. זאת אומרת, בסופו של דבר, אברהם טרח בשבילם. הוא טרח בשבילם. נכון, בגללו שהיה בסדום, אבל עד הזה הוא הציל את כל סדום. ובכך הוכיח, עכשיו בכך הוכיח, תשמעו טוב, את אחריותו עליהם הלכה למעשה. ומדוע אם כן לא נאמר טעם זה בפירוש? זאת אומרת, יש פה דבר מאוד מעניין, לאברהם יש את הזכות להתערב, כיוון שהמקום הזה הוא קיים גם מכוחו. אתם מבינים מה שאני אומר? המקום הזה קיים גם מכוחו של אברהם, בזכותו, כי הוא ניהל את המלחמה. אז הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, שמה, אתה עשית משהו בשבילה, אתה צריך לדעת מה הולך להיות איתם. אתה מצד אחד הצלת אותם, עכשיו אין לנו ברירה. אברהם יכול להגיד, אני מציל ואתה הורג, אתה הורס, מה הולך? אז צריך להגיד לאברהם, אבל זה לא כתוב. אמנם נראה כי היא הנותנת, הואיל ואברהם הוכיח במעשיו שהוא אחראי על המתרחש בארצו ועל שלום תושביה, משום כך נבחרו להיות אב המון גויים. כלומר, הקדוש ברוך הוא, אב המון גויים זה השם הזה הוא קיבל אחרי שהוא הציל אותם. הקדוש ברוך הוא ראה שאברהם מוכן לקחת אחריות על העולם, והפך להיות שותף להחלטות הגורליות המתקבלות בפעמליה של מעלה. כלומר, אברהם אבינו יושב ליד שולחן בית המשפט למעלה, יש לו זכות להגיד, כי הוא מתערב. מה אנחנו רואים מאברהם אבינו? זה דבר מאוד חשוב, רבותיי. זה בא ללמד אותנו גם על עם ישראל. אנחנו, אם יש אברהם, הוא רק בתוך האוהל שלו. אתה בתוך האוהל שלך, אדוני, תקרא בחדשות מה קורה. אבל זה לא המצב. אברהם אבינו מתערב, הוא הולך יוצא למלחמה נגד ארבעת המלכים כדי להציל
את לא, זה על ידי זה גם את סדום ואת המורה. הוא הולך לארץ פלישתים, חופר בעירות. הוא מכניס אוכל. אתם רואים שאברהם אבינו פעיל. הוא מחזיר אנשים בתשובה בעשרות אלפי אנשים. מוציא אותם מעבודה זרה. את הנפש אשר עשו בחרן. אברהם אבינו הוא פעיל מאוד. איפה? ברמה הבינלאומית. הוא מתעסק במה שקורה בעולם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אופה, אדם כזה שמרגיש שיש לו אחריות על גורל האנושות, צריך לשתף אותו לטוב ולמוטב. כי אברהם אבינו מוכיח כמה הוא רוצה בטובתו של עולם. הוא לא אדיש למה שקורה בעולם של הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה בטובת עולמו. זה נקרא קידוש השם. למה אברהם נקרא אברהם אוהבי? נקרא אברהם אוהבי כי הוא אוהב את בריותיי. ויש לשאול, מדוע התורה אינה כותבת מפורשות כי שותפותו של אברהם מוגבלת ושייכת רק להחלטה על סדום? זה רש"י הוסיף. רש"י הוסיף אשר אני עושה בסדום. אבל בתורה לא כתוב אשר אני עושה בסדום. נראה לומר כי הניסוח הכללי מרמז כי באמת אברהם הוא שותף לקדוש ברוך הוא בכל מהלך העולם. עצם העובדה שיש לאברהם אחריות על אנשי סדום ואין כמו בניו מדגישה את אחריותו האוניברסלית הכללית. אמנם ההתייעצות המפורשת התייחסה לסדום בלבד, אבל הקדוש ברוך הוא כשהוא אמר והשחל לגוי גדול, למה הוא התכוון? מיליארדים של אנשים? לא, לגוי גדול, גוי שהשפעתו היא גדולה, שיש לו אחריות על כל העולם. אתם יודעים, יש אנשים שאומרים הם בעד שלום, הם מביאים פסוק מן התנך, וחיטטו חרבותם לעתים וחניתותם למזמרות, לא יסגו אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. שמעתם על הפסוק הזה? כן או לא? איפה הוא כתוב? ישעיה. ישעיה נביא איפה? איפה הוא היה נביא? בקולומביה. איפה הוא היה נביא? זה נביא מישראל. זה נביא מישראל. זה נביא של עם ישראל. אם זה יקרה, זה בגלל עם ישראל. זה לא יקרה לבד. זה לא, הקדוש ברוך הוא לא הלך להודיע על זה באום. הוא הודיע את זה, משמע, אני לוקח אדם אחד, כן, איפה הוא? נקרא שהיה, כן, איפה הוא מסתורף? הוא מסתורף בארץ הזאת. ובואו אני אגיד לכם מה יקרה באחרית הימים. אם זה לכל האנושות, אז תודיע לכל האנושות. אתם מבינים מה שאני שואל? אם אתם לא מבינים מה שאני שואל, אתם לא מבינים מה התפקיד של עם ישראל בעולם. אם הפסוק הזה זו בשורה לכל האנושות, אז למה אתה צריך להודיע על זה דרך הנביא ישעיה בתקופת בית ראשון בארץ ישראל? למה? כי כשהקדוש ברוך הוא, מה? זה התפקיד שלו. בדיוק, חזק וברור. כי זה יצמח מפה. השלום העולמי הזה הוא יצמח מפה, לא מהאום. האום לכל היותר יכול לעזור למלחמות. הוא לא יכול לעזור בזה. מה הוא יעזור בזה? שם כל ההחלטות הן החלטות של שקר. זה גם שחיתות. מה זה זה? זה החלטות? סוריה בראש הוועדה לזכויות האזרח. מצוין! מצוין! גמלו! מצוין! מעולה! סוריה בראש הוועדה לזכויות האזרח. יש יותר טוב מזה? אין יותר טוב מזה! משם בטח לא יסגו אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. מצוין! אתם מבינים? עם ישראל צריך לחזור ולהבין מה התפקיד שלו בעולם. זה הנבואות שלנו, חברים.
כשראש ממשלת ישראל בא וקורא את התנך באום, אז יש לזה משמעות. אם מישהו אחר יבוא ויגיד, שמע, אנחנו בעד שלום, כי כתוב בתנך, איפה? בנביא ישעיה, אם מישהו למד תנך, אז הוא הלוך לחידון התנך, זה כתוב בנביא ישעיה, מצוין, מי היה ישעיה? ישעיה היה נביא, של מי? ממי הוא קיבל, מכוח מי הוא קיבל את הנבואה? מכוח מי הוא קיבל את הנבואה? מתוך הזה שעם ישראל זה עם נביאים ובני נביאים. בלי עם ישראל אין נבואה. ישעיה הנביא לא התנבא בלי עם ישראל. ובלי ארץ ישראל אגב. שני תנאים צריכים. גם עם ישראל וגם ארץ ישראל. אין נבואה. אין על מה לדבר. זאת אומרת, הנבואה הזאת על המציאות של התיקון של העולם כולו לעתיד לבוא, בלי עם ישראל ובלי ארץ ישראל, גורנישט, אומרים אצלנו. כלום, שום דבר. אין, זוכר. הנבואה הזאת לא הייתה יוצאת לעולם. זה לא משנה שתקרא את הבייבל ואתה תקרא אותה באנגלית, או תקרא אותה בעברית, או תקרא אותה בצרפתית. היא לא קיימת. זאת אומרת, זה חייב לצמוח מכוח עם ישראל. מאיפה זה התחיל? אברהם אבינו. פה, שני הפסוקים האלה, זה פסוקים שצריך ללכת ולהגיד לעולם, רבותיי, אתם יודעים מה כתוב בתורה? בואו נגיד לכם את זה בתורה. שהקדוש ברוך הוא עושה אותנו שותפים לניהול העולם. כמובן, זה גם מחייב אותנו קצת משהו, אנחנו היהודים. כן, זה לא יכול להשאיר אותנו ככה אלה קטנים. לקחת החיות עכשיו על כל העולם כולו, זה לא פשוט, זה הרבה עבודה, אתה צריך לעבוד קשה. אבל אז זה בגלל שגם עם ישראל הוא מטיב עם העולם. כמה עם ישראל מטיב עם העולם? כמה הוא עושה טוב לעולם? בכל התחומים, בכל האפשרויות, בכל ההזדמנויות. מתוך זה יש לה, גם זה מה שמסביר הרב, יש לו כוח לקחת החיות. אז הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, אחרי שאתה פעלת ונלחמת וניצרת את ארבעת המלאכים, אז מי שעושה את חושטף, אתה צריך לדעת מה הולך. אתה רוצה להתווכח איתי אם זה צודק או לא? תתווכח איתי. הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה. אגב, הוא לא מפחד מזה שאברהם אבינו מתווכח איתו. מישהו אחר אומר, מה אתה מתווכח איתי? ואני מתווכח איתי. אבל הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה. הוא אומר, אברהם, אתה רוצה להתווכח איתי? כן. תתווכח, בבקשה, חבוד. אני אוכיח אם אני צודק או לא. בבקשה, תתווכח איתי, אין בעיה. כמה, מה אתה אומר? 50 יש? לא. טוב, אז 45. ואתם תבוכו, יש לו סבלנות. כן. זה בדיוק מה שרציתי, שאני לא רוצה בירור על התנהגות של אברהם. הוא בעל חסד. הוא שורש של החסד. בצד אחד, ובצד השני הוא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא כדי להציל את סדום. זאת אומרת, הוא בחסד שלו הוא מוכן לקבל את השחיתות בעולם. זה מה שאתה לא מבין. אז אני אגיד לך בדיוק, תדע לך שאחרי שאברהם אבינו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אז עכשיו אפשר להחריב את סדום בלב שקט. בזכות אברהם אבינו. הרמטכ"ל אוסף את המפקדים של הצבא. אומר, רבותיי, קיבלתי הוראה מראש הממשלה להחריב את איראן. אחד אומר, מה זאת אומרת? מה זה להחריב את איראן? מה אנחנו הולכים לעשות? להרוג, להרוס, הכל. יש שם ילדים, יש נשים, מה זה? ואולי, ויש גם יהודים, ואולי הם ירו עלינו. ואז שואלים את אלוף פיקוד העורף, תגיד לי, מה הסיכונים? זאת אומרת, שמה, יכול להיות שישלחו כמה טילים וזה יעשה נזקים. ואולי חלילה וחס אנשים ייפגעו. מה זה הולך פה? מה ככה? לא, ככה, כל אחד יגיד מה הוא אומר. מה אתה אומר? אני בעד, מה אתה אומר? אני נגד, מה אתה אומר? ובסוף, החלטה, אנחנו מחריבים. אבל זה עכשיו הכי צודק. אדרבה, עכשיו שאברהם אבינו מתווכח ומחפש צדיקים,
לא, הוא לא הולך עכשיו להציל לסדום. הוא אומר, אולי יש בכל זאת בתוך העיר? אולי יש משהו להציל? אני הצלתי את זה לוט, אולי אפשר להציל עוד אחרים? אולי אפשר להציל את המקום? אולי נחזיר, נשלח לשם אנשים שיניחו להם תפילין? נשים דוכנים, יניחו להם תפילין? לא יודע, מה אתה רוצה? זאת אומרת, כשאתה עושה את הבירור עד הסוף, אם הדבר הוא צודק ואם הדבר הוא אמת, תדע לך שאחר כך זה הרבה יותר קל. לפני זה, אולי מישהו יבוא ויגיד, היה אולי אפשר לעשות את זה אחרת. אולי היה אפשר, תמיד אנשים שיגידו, אולי היה אפשר בלי לעשות מלחמה, אולי היה אפשר לעשות בלי להרוס כל כך הרבה, אולי היה אפשר להודיע לאוכלוסייה לפני זה אזרחית, כדי שלא ייפגעו חפים מפשע. מה, אתם לא חיים פה? אנחנו לא מכים לכם. אתם לא שומעים את זה? על חצי פצצה שנופלת במקום הלא נוחם, כל הארץ כמח ככה. מה קרה? אולי הייתם יכולים להרים טלפונים ולהגיד למחבלים שהתרחקו מן האוכלוסייה האזרחית? אולי. אז זה כשבסוף נופלת ההחלטה, אז מישהו יכול לקום, אנחנו בדקנו את הכל, שקלנו את הכל, ביררנו את הכל, והגענו למסקנה שאין ברירה, וזה הכי צודק וזה הכי ישר וזה הכי אמיתי. זה יוצא הרבה יותר טוב בזכות אברהם אבינו. זה יוצא הרבה יותר טוב. זה הקדוש ברוך הוא, אני אגיד לך מה שקורה. כשנופלת ההחלטה, הוא אומר קדימה, כולם לחתום. אז כולם חתמו, אומרים, אבל יש עוד מקום פנוי. אומרים, כן, לכו, תחתימו את אברהם. כי כשאברהם מפסיק להתווכח עם הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה זה אומר? שגם הוא חתם על החורבן של סדום. חשבתם על זה? גם הוא שם את החתימה שלו. יום אחד אנחנו נראה את החתימה הזאת, את השטר הזה, ואנחנו נראה שמה אברהם אבינו חתום. כי אחרי שהוא גמר להתווכח וכבר לא הייתה תשובה, לא היה מה לא או לא אומר להתווכח, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו תחתום. זה מה שרש"י מסביר לנו. היו לו שתי סיבות להתנגד. אחרי שכבר אין לו ויכוח עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אדוני עכשיו תחתום. כן. אני קורא קצת אחרת, והצוקים. טוב. ושאלה זה, אם אפשר לקרוא ככה. אז מבחינתי, הקדוש ברוך הוא לא אומר כאן מה שהוא חושב. הרי הוא ממש מתווכח. ואם הוא מתווכח, אני ככה רואה, הוא מעלה למעלה. עם המלאכים, כי הוא שולח לכל יש גזרה שמלאך מוות, שאומר, תשמע, תראה מה שקורה כאן, ראינו מה שקרה עם בת של לוט, לכן צריך להרחיב את העולם. והקדוש ברוך הוא אומר, והשם אמר, הוא אומר למלאכים כאן שכדכל למעלה אני כבר נחלט, הגזרה כבר יד נפלה, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה, וכאן אני יוצא ממה שאומר רש"י. זאת אומרת, אני לא יכול שאברהם לא ישתתף בדבר הזה בגלל שני סיבות. בגלל ראשון שאני תקיעו את הארץ, ודבר שני, בגלל שהוא הציל את האנשים האלה, הוא כביכול אב של האנשים האלה כי הוא הציל אותם. ואז אני רואה את זה כאילו המלאכים אומרים לו, מה, אבל לא נכון? לא נכון, כי אברהם הוא מעבר לעמים האלה, זאת אומרת הוא לא שייך אליהם, ובצד שני, הארץ הזה הפכת לו, אבל לא ממש, אלא לבנים שלו, זה לא ממש שלו. לכן, מבחינת הדברים, הנימוקים כביכול אתה הקדוש ברוך הוא, אין כאן הצדקה כביכול למה שאתה טוען. ואז מבחינתנו אנחנו יוצאים להרחיב את סדום. ואז בא את המשפט הבא, והמשפט, הפסוק הבא, הוא בא להסביר למה בכל זאת צריך. וזה ההסבר השלישי. ואברהם היו הגיע לגוי גדול ועצום, ונבריחו בו כל גוי הארץ. מה זה נבריחו בו כל גוי הארץ? זאת אומרת שמי שאומר ברוך אברהם יהיה ברוך, מי שאומר ארור אברהם יהיה ארור. אבל כאן יכול להיות הצדקה לאנשי אומות העולם, יבואו ויגידו, תשמע אברהם הזה, אתה אמור להיות כאן, אומרים לך שאתה אוהב המגויים, כמו הרב הסביר עכשיו, שאתה לוקח אחריות, אין לך, אתה יכול לקחת אחריות על כל העולם כולו שאתה לא יודע מה קורה. אז צריך לך להגיד לאברהם עבור הדבר הזה, וחוץ מזה, צריך להגיד את זה לאברהם, למה? כי יכולנו להגיד בדיוק כמו את הנוח, מה, ידעת שיש חורבן ולא התפללת להציל את העולם?
אז מי אתה? מה הזכויות שלך להגיד שיש לך כאן? אתה יכול להיות אב המון גויים. אז כאן היה צריך, לא בגלל התוקף שמי אברהם, כי הוא יודע מה הוא אברהם, בגלל הלשון הרע שיכולו לעשות מות העולם ולהגיד להם, אתה לא שווה כביכול, לא יותר מנוח שהציל את עצמו במלחמה הקודמת, זה צריך להיות, כי אתם קרובי משפחה, אבל אחרים לא אכפת לכם ממהם. בסדר גמור? אז... לא סותר? לא. בסדר גמור? אתה שואל אם אפשר לקרוא את זה בצורה כזאת, ודאי שאפשר לקרוא את זה בצורה כזאת, זה נכון. זה באמת לברר עד הסוף, ואז מה זה נקרא אבו מונגולים? מה זה לקחת אחריות, ומה זה באמת להתערב במה שקורה בעולם? בוודאי, אני מסכים איתך, אין בעיה. כן, היום. אם כל מה שדיברנו פה, הוא יכול גם כן להיות במצב של כאילו שהוא היה צריך ללמד אותם, ולהיות, כאילו לדעת מה קורה בשטח, לדעת. שאוי אוי אוי, איך אני משאיר מקום כזה בארץ שלי, ועוד יש לי לוט שמה, והוא עד כדי כך מקורקר, אין אפילו מעט מאוד אנשים, אז זה גם יכול להסתכל לפחות בזווית אחרת, כגנאי, כאילו, אתה דומה למה שמשה אמר, כאילו, אתה לא עשית. איך קורה? אתה לא עשית. מה? למה לא עשית? למה לא עשית? אולי הוא פער באמת ולא יודעים, אבל... אבל אברהם כן עשה. הוא התנגד להחלטה בהתחלה. לא, אבל הוא גם עשה. הוא כל הזמן ניסה. צריך לדעת שמה שאברהם עשה, אגיד לך, תמיד ילמדו אותך בחינוך, שיש הרבה יותר מאשר להטיף. מה שהרבה יותר זה לתת דוגמה. אז מה אברהם עושה? הוא אומר, איפה עוד סדום? אומרים לו, שם סדום. הוא אומר, או, מצוין, מצוין. אני מחפש בדיוק מקום לשים אוהל. ואתה חייב לעשות את זה מול סדום? כן, כן, בדיוק מול סדום. אני שם אוהל בדיוק מול סדום. וכל היום אני עושה הפך מסדום. מה אתה חושב שאנשי סדום לא שמעו? לא שמעו? והגמרא מספרת שאליעזר עבדו של אברהם הוא הלך לסדום, הוא נכנס לשם. מה זה הוא לא עשה? ודאי שהוא עשה. והמעט הטוב שהיה בסדום זה היה לא, למה? כי הוא היה בבית ספר של אברהם אבינו. שבת שלום. Abi hadi. Bir daha.